היה נפגע, או החול היה נפגע, אבל משה רבנו לא רצה לקלקל את מידת הכרת הטוב שלו. בשביל זה הוא נתן לו את השלוש מכות הראשונות, נתן לאהרון. תביא לדינה. אני רוצה לספר לכם סיפור. אנחנו נמצאים כאן בזיכרון. מזיכרון לאור עקיבא זה עניין של 13 דקות בערך, נכון? סיפור אמיתי, ואם אתם תרצו אני אביא גם את האדם. אדם אחד באור עקיבא, נולדה לו ילדה חירשת. הילדה הזאת עברה עשרות ניתוחים ושילמו עשרות אלפי דולרים. הוא עבד 20 שנה באזור תעשייה באור עקיבא, ואחר כך הוא ראה שהדברים לא מסתדרים, הוא עבר לעבוד ממול, במפעל ממול. יום אחד האדם הגיע לשוק עם הבת שלו, ובעל הבית שהוא עבד אצלו 20 שנה מתחיל לבזות אותו קהל קדוש, לא השאיר דבר אחד שהוא לא אמר לו. מספרים כל העובדים שבשוק, הוא כמעט התעלף והוא לא אמר כלום, הוא נהיה אדום ונהיה חיוור והוא לא אמר שום דבר. קהל קדוש ויקר, הוא מגיע הביתה, הוא טורק את הדלת חזק, הוא לא מאמין, פתאום הוא שומע, הוא מסתכל על הבת שלו, היא מסתכלת אחורה, היא נבהלה מהטריקה של הדלת. הילדה החירשת מתחילה לשמוע, הוא מדבר איתה חלש והיא שומעת. זה פשוט פלא פלאים. מה הדבר הזה שאדם מבזים אותו והוא שותק? איזה מעלה עצומה. ואם בורא עולם לפעמים מביא לאדם את המתנה הזאת, הוא צריך לעצור לפני שהוא בא להגיב, כי יכול להיות שבורא עולם שלח לו את המתנה הזאת, הוא מציל אותו מגזרות כל כך קשות. אם לפני זה היו אומרים לו שברגע שאתה תבלום ואתה לא תדבר, ניתן לך עוד חיים, נציל אותך מגזרות קשות, יהיה לך בריאות, פרנסה, הוא היה עושה את הכל בשביל לבלום. מכאן אנחנו רואים כמה הדבר הזה שאדם מעביר על מידותיו